אני פשוט בהלם ש-ChatGPT עכשיו הכין לי פוסט פתוח בקנווה כמו תבנית לעריכה. אז איך אני מקשרת את ה-ChatGPT שלי לקנווה? אני נכנסת ל-ChatGPT, נכנסת לקנווה, עושה לו קונקט כדי שיתחבר, continue, מאשרת לו גישה לקנווה שלי לכל מה שהוא רוצה, העיקר שיעצב לי, עושה לו allow, ואז הוא מחובר. אני נכנסת לצ'אט חדש, כשאני נכנסת אני לוחצת על הפלוס, וכשאני נכנסת על הפלוס יש לי more. במור יהיה לי אפשרות לבחור את קנווה, אז אני בוחרת את קנווה, נותנת לו פקודה מה אני רוצה שיעצב לי, שיעשה לי פוסט, שיהיה בצבעים האלה, שיהיה בתוכן הזה, פשוט עושה לו צור. לתוך שניות, תסתכלו איזה קסם, זה פשוט מטורף. הוא יוצר לי כמה תבניות, אני יכולה לבחור איזה תבנית שאני רוצה, ללחוץ עליה, ופשוט לפתוח אותה בקנווה, open in קנווה. ואז אני יכולה לערוך אותה ולשחק בה ולעשות מה שאני רוצה. תקשיבו, אני פשוט בשוק, איך הבינה המלאכותית מתלבשת לנו על החיים ויוצרת, תראו איזה שלמות. דבר שכאילו גם אני בתור מעצבת היה לוקח לי זמן לעצב, זה פשוט מושלם. אני פשוט בהלם ש-ChatGPT עכשיו הכין לי פוסט פתוח בקנווה כמו תבנית לעריכה. אז איך אני מקשרת את ה-ChatGPT שלי לקנווה? אני נכנסת ל-ChatGPT, נכנסת לקנווה, עושה לו